אתה יודע, יש היום במדינת ישראל איזושהי אשליה כאילו אנחנו חיים מידה של ארצות הברית. היום מדובר למעשה ב1%. מה שמכונה סיוע, וזה לא בדיוק סיוע, זה כסף צבוע לרכישות בארצות הברית. 1% מהתוצר. מדובר ב1% מהתוצר הישראלי. בערך 3.5% מהתקציב ו16% מתקציב הביטחון. כן, כן. תקציב הביטחון שהוא סדר גודל של 6-7% מתקציב המדינה בכלל. בואו נבין רגע, כשהאמריקאים, ואנחנו שומעים מוושינגטון אי נוחות מהבקשה להגדיל אותו ל5 מיליארד, כרגע זה לא 5 מיליארד, כרגע זה משהו כמו 3 פסיק משהו מיליארד, 1%, כשהם מביעים אי נוחות מהבקשה, אז הם צודקים. כי באופן יחסי, מצבה הכלכלי של ארצות הברית הרבה יותר גרוע משל ישראל. ישראל צמחה באופן יחסי, למספר האוכלוסייה, לכמות האוכלוסייה. באיזה מובן הוא יותר גרוע? מדוע? הכלכלה הישראלית... התוצר פר קפיטה שלהם הוא $54,000 לשנה, שלנו 34. באיזה מובן מצבה יותר טוב? אני אומר לך, אם תרשה לי. הכלכלה הישראלית צמחה ב30 השנים האחרונות פי 10. לעומת זאת, הכלכלה האמריקאית באותו פרק זמן הפכה להיות כמעט הייתי אומר צל חיוור של מה שהייתה בתקופה ההיא. האמריקאים מתמודדים עם חוב שמתקרב ל$20 טריליון. זה מטורף, הם לא מצליחים לשלם את הריבית. אתה מציע שישראל תתמוך בארצות הברית. עוד נתון אם אתה רוצה. הייצוא הישראלי לארצות הברית הוא בשליש גדול יותר מהיבוא, כאשר ישראל מייצאת בעיקר הייטק שאפשר לרכוש רק כאן, ורוכשת מארצות הברית בעיקר נשק שאפשר לרכוש את רובו בכל העולם או לייצר כאן. כל מה שאני אומר הוא לא להתנתק מארצות הברית, להפך, אני אומר לבזר את היחסים הבינלאומיים, הכלכליים והביטחוניים שלנו עם מדינות רבות. הרי מה קורה עכשיו? אתה היום מקבל 1% שאתה יכול להסתדר היטב בלעדיו, אם תרצה אני אראה לך בדיוק איך. אין ספק שאפשר להסתדר עם 1% פחות. כל שבריר של שינויי תקציב זה 1%. ובתמורה למשל, אתה לא יכול למכור את מערכת שרביט קסמים לפולין, או את מערכת הפלקון לסין. אתה סוגר מפעלים. אתה יודע, כשאני התגייסתי, אז הנעליים שלי היו תוצרת הארץ, נעלי בריל, אתה זוכר בצבא? היה לנו נעלי בריל. היום פועל אמריקאי מייצר אותם במקום פועל ישראלי שאין לו עבודה, משום שאתה חייב לרכוש אותם בארצות הברית. כלומר, אתה פוגע גם בכלכלה, אתה פוגע בביטחון, משום שהתלות הזאת במה שמכונה סיוע אמריקאי, בסופו של דבר יוצרת אילוצים. ה-F-35 עכשיו שארצות הברית למעשה אילצה אותנו לרכוש מכספי הסיוע. הוא מטוס. שכל בר סמכה בתחום הביטחוני הישראלי יגיד לך שעוד 2-3 טייסות F-15I היו עדיפות מכמה וכמה עליו. מפקדי חיל האוויר לדורותיהם וכל בכירי חיל האוויר אומרים שהם משתוקקים למטוס הזה. לא באמת, מה אתה מצפה מפקד חיל האוויר שיעמוד מול המסך ויאמר את האמת? אתה אומר, אנחנו נאלצים לקנות משהו שאין לנו צורך. אבל בשורה התחתונה... רק המטוס המתקדם בעולם. לא, המטוס המתקדם בעולם הוא F-22 ואותו אמריקה לא תמכור לך, ואם תרצה ניכנס לפירוט, אבל אין לנו את הזמן כרגע. בוא, אין לנו מספיק זמן. אל תבטל את מה שאני אומר, אני יודע על מה אני מדבר. בכל אופן, בוא נאמר את זה ככה, כדי שגם חברינו כאן יוכלו להבין. אילו תמורת 1% מהמשכורת שלך, היית מסוגל להוציא את החותנת מהבית, ולהחליט מתי אתה מוכן שהיא תיכנס ומתי לא. היית לוקח את העסקה הזו. אני לא זקוק לזה. אתה כנראה כבר לא, אבל אני פונה עכשיו לכל המאזינים. אגב, הסתכלנו עכשיו, אם יורשה לי, על הדו-שיח הזה בין אובמה לנתניהו. דו-שיח שכל כולו נועד לצרכים פנימיים של כל אחד במדינתו. אובמה צריך את דעת הקהל אצלו, שיועד את ישראל, ונתניהו צריך את יצירת הכאילו קשר הדוק עם ארצות הברית כלפי האוכלוסייה שלו, אבל לעצם העניין, הסיוע הזה בלתי נדרש, באמת הגיע הזמן לוותר עליו. תודה, רפאל, תודה.